היי חבר'ה, שלום, עודד שובל, חברת אלבריה, גלימתו של הרועה, פרק 14 מתוך הספר, זה לא פרק 14 מתוך כל הספר, זה פרק 14 מתוך פרקון אחד בספר הזה, שהוא ספר מאוד מאוד מקיף, שמתאים גם לסוחרים בשוק ההון, גם לסוחרים בשוק המטח, וכולל שתי ערכות דיווידי. אני רוצה לדבר עכשיו, אחרי שדיברנו על כל מיני נושאים, על כלים ומתנדים טכניים. כפי שציינתי קודם לכם, כן? האינטרנט מלא בהסברים מפורטים על כל כלי וכלי. רק אל תיפלו בקסם הכלי ותבינו שהכלי צריך רק לתמוך בהחלטות המסחר שלכם, אבל הוא לא צריך לקבוע את הפעולות שלכם. זה לא נכון להסתמך רק על כלים טכניים. כלי טכני זה דבר טוב, יכול לעזור לכם לתזמן ולממש ולהגדיל ולסגור, אבל היסוד למסחר נכון בשוק הזה זה להבין את המחיר על הגרף. אתם לא יכולים, כמו שאתם רואים בהמון הדגמות ביוטיוב, שמרוב כלים טכניים לא רואים את המחיר. הרי כלים טכניים זה דבר בוגדני, הם יכולים פעם אחת להראות לכם משהו ופעם אחת להראות לכם משהו אחר. יש לכם כלים מנבים ויש לכם כלים מאחרים. אם אתם רוצים להעלות את רמת ההצלחה שלכם בשוק, תשתמשו בכלים טכניים, אין בעיה, אבל לא למטרת החלטה, אלא ראיית שוק, מה אתם מחפשים בשוק, לדעת את הרמות המחיר, להבין אותם כשהשוק, כשהגרף הרום. הכלים הטכניים יכולים לעשות לכם דברים נפלאים, לחזק אתכם, להשאיר אתכם בטרייד, לתזמן, להוסיף כסף, לממש, המון המון דברים. אבל אל תשתעבדו לכלים טכניים, כי אתם תהיו כמו כולם. הרי כולם מכירים את הכלים האלה, כולם, מי לא מכיר בולינגי הממוצעים נעים, סטוקסטיק, מן הסתם, אני לא מדבר על זה ככלי, אבל לדוגמה רמות פיבונאצ'י, מי לא מכיר את הדברים האלה, אז למה זה כל כך קשה לאחרים? למה הרבה כל כך מפסידים אם כולם מכירים את זה? היופי זה לעבוד על נקד, לעבוד ערום, להכיר את הגרף, להכיר את המחיר ולהיעזר בכלים כתומכי לחימה. כל כלי יכול להיות כאן טוב, זה לא משנה אם אתם מכירים אותו כתומך לחימה להחלטות שלכם. אוקיי? אז זה פרק 14 מתוך הספר, שוב, לא מתוך הספר, זה פסקה נקרא לזה 14 מתוך פרק מאוד מאוד ספציפי בספר הזה, גלימתו של הרועה, ואנחנו, יש לנו עוד כמה פרקים להמשיך, אנחנו ניפגש בפרק 15. תודה רבה לכם. ביי ביי.